הזיקית והאוגר, כתבה רכז הקן. זיקית ואוגר נפגשו היום בחצר. הם מבולבלים כי הם לא יודעים את מי מבין שניהם הילדים יותר אוהבים. אמר האוגר, אני פרוותי ונעים, ולכף יד של כל ילד אני מתאים. אני יודע לרוץ בתוך גלגל, אני אלוף בריצה. ואני יודע לשחק, מכל מבוך אני מצליח לצאת. אני בטוח שהילדים אוהבים אותי יותר. הזיקית אמרה, אני אצבעי מחליפה לעתים, יש לי זנב ארוך ואני יודעת להתעלות על עצים. אני יודעת לגלגל את העיניים ולראות אפילו מה קורה מאחוריי. אני יכולה להתכווץ ולהתמתח, ובכלל אין לי ריח. הלשון שלי מיוחדת וארוכה. אותי הילדים אוהבים יותר, אני בטוחה. לחצר הגיעו גיא ויעל. תראה, הנה זיקית. תראי, הנה אוגר. הזיקית קפצה לעלה הירוק ביותר שמצאה. צבעה השתנה לירקרק בוהק. האוגר רץ מהר ימינה ושמאלה עד שמצא ענף דק והתהלך עליו כמו לוליין בקרקס. גל התקרב לזיקית והביט בה מקרוב. הזיקית ניסתה להרשים אותו. קפצה לו לאצבע וגלגלה סביב את הזנב. יעל הרימה את האוגר, החזיקה אותו בין ידיה והצמידה לגופה. האוגר טיפס והתיישב ליעל על הכתף. גל ויעל התפעלו. חייבים לקרוא לכל הילדים שיראו. אבל כשהם חזרו, הזיקית והאוגר כבר לא היו.